פעם הייתה לנו נאמנות. היום קצת פחות. נכון. נכון, אילן? אני לא בטוח, שלום. בוא נגדיר קודם כל מה זה נאמנות. נאמנות זה צורך שלנו. זה צורך נפשי שלנו להרגיש בטוחים. הרי מאחורי הנאמנות מה יושב? הפחד שלנו, הלחץ שלנו, שיבגדו בנו, ואז מה יקרה? שיסדרו אותנו מאחורי הגב, ואז מה יקרה? שמקום העבודה יפטר אותנו, ואז מה יקרה? דיברתם על מקומות עבודה. שהחברה תצא עם מישהו אחר לסרט, ואז לאן זה ייקח אותנו. בעצם הלחץ שמאחורי כל הסיפור זה מה יקרה לי אם... כן, אבל אין לנו גרנטי בחיים, צריך לקחת את זה בחשבון. כן, זה שאין גרנטי, אנחנו יודעים את זה, אבל אנחנו כל הזמן רוצים את הגרנטי הזה. הצורך הנאמנות הוא בעצם בא ממקום של ביטחון, כי זה נותן ביטחון. ביטחון ומוריד מתח. תת ביטחון שאני בעצם הולך לדעת מה יקרה. אם אני בזוגיות, והזוגיות נאמנה, אז אני יודע מה יקרה ב-20 שנה הקרובות, אז זה מרגיע אותי. אין בעיה כרגע, אני יכול להיות שקט, רגוע, מרגיש טוב. אם אני יודע שאני במקום עבודה ולא יפטרו אותי, סבבה לי, בכיף. אתה יודע מה, אני שמתי לב, יש לי חברה שהיא לא נאמנה, והיא תמיד כאילו מרגישה שכולם לא נאמנים אליה. כאילו בגלל שהיא כזאת, זה נכון, אנשים שלא נאמנים, אז בדרך כלל הם יחשבו שגם שכולם כאלה? יש כמה אנשים שירגישו קושי עם נאמנות. קודם כל, מי שלא סומך על עצמו, שהוא בעצמו, אין לו ביטחון לגבי עצמו, אז זה מתבטא בזה שהוא מרגיש שכולם מסדרים אותו. כאילו, אז אולי הוא סידר אותי, ואולי הוא עבד עליי, כי אין לו ביטחון עם עצמו. אנשים שמלכתחילה הם לא נאמנים וקצת אנטי-סוציאליים אפילו, כאילו במובנים יותר קשים, אז הם, כל העולם שלהם יצבע לפי זה, אם הם לא נאמנים, אז ברור שכולם כמוהם, ויכולים לסדר אותם, יכולים לעבוד עליהם, ויכולים למצוא איזה משהו מאחור הגב שלהם. ומה לגבי נאמנות לעצמנו? זה נושא נורא מעניין. זה קשה להיות נאמן לעצמך. תקשיבו, למשל, אם תקום בבוקר, ואתם מחליטות שאתם רוצות הבוקר לעשות מרתון, אז יש אנשים אומרים, אני החלטתי שאני רוצה מרתון עכשיו, אני נאמן לעצמי, ואני אעשה את המרתון. עכשיו, זה טעות. כי להיות נאמן לעצמנו, זה לדעת שאני גם רוצה לעשות את המרתון, אבל גם יש לי, מה זה חשוב לי שבמיטה עכשיו להיפדליה? כן. והנאמנות האמיתית... אז למי אני נאמן יותר? בדיוק. הנאמנות האמיתית מוצאת איזשהו שיווי משקל בין הדברים האלה, אני גם רוצה עכשיו לפרוץ את הזוגיות, ואני גם רוצה להישאר נאמן לזוגיות, אבל מכל הדברים האלה ביחד, אני מחליט שטוב לי יותר להישאר ולהישאר בנאמנות. זה יותר נאמנות לעצמנו. לראות את כל החלקים שלנו, ועם זה לעשות איזו החלטה פסיכולוגית שיותר מאורגנת. האם זה נכון שפעם היינו יותר נאמנים? פעם כאילו אנשים היו יותר לעבודה, נשארים בעבודות קבועות, ואמא שלי עובדת באותו מקום עבודה 35 שנים כבר. זוגיות, הסאבים שלנו, זה היה כאילו די מובן מאליו שהם יישארו ביחד, והיום הנאמנות זה משהו שהוא לא כל כך מובן מאליו. יש הרבה תזוזה בחיים. כן, אבל זה לא רק בגלל שינויים ברמות הנאמנות. פעם, למשל, היום נשארים בקשר בגלל הילדים. אז לא באמת הייתה הנאמנות אחד לשני, אלא צריך לשמור על ערכי המשפחה. והיום? היום, אנחנו יותר קל לנו להיות אימפולסיביים, אנחנו יותר קצרי רוח, ראינו משהו אחר, רוצים אותו. אני לא בטוח שזה רק נושאים של נאמנות, אנחנו יותר אימפולסיביים, אנחנו יותר תזזיתיים. בסדר? אוקיי. זה אגב עומד, כאילו, זה עובד אחרת, למשל, במקומות שונים בעולם. בארץ, למשל, יש נאמנות נורא חזקה למשפחה וילדים, הערכים של משפחה וילדים. באמת? אתה מפתיע אותי. כן. אנשים מתקשרים, או מתקשרת מישהי, אומרת לי, אני רוצה לדבר איתך על הילד שלי, בן כמה? הילד 30. כזה, אוקיי, כי אנחנו שומעים על אחוזי גירושים וכאלה, חשבתי שאתה אומר כאילו, מבחינת לשמור על המשפחה בשביל הילדים. היום יש קלות, אני רואה אנשים שמתחתנים, האישה עוד בהיריון והם כבר ברבנות. יחסית, יחסות תמיד, למה אנחנו מתייחסים? בארצות הברית זה אחרת. הנאמנות למשפחה ולילדים היא יותר נמוכה. כאן בישראל, מכל מיני סיבות... מה, כשהם הולכים לקולג' וכאלה? כשהם הולכים, אני דיברתי עם האמריקאים, כשהם הולכים לקולג' די נגמר, הם לא יותר ילדים של ההורים, כאילו תסתדרו לבד עם הכסף, לא עוזרים לכם בכלום. כן, רק אצלנו, אמא יש לי אפטר, תבואי לחצי שעה. בדיוק. זה גם שילדים לפעמים גרים לטיפול, כאילו ילדים, בן 24, אני רואה בחדר המתנה את אבא שלו, את אמא שלו, כאילו אבל ממה נובע הצורך הזה? מה, זה מחוסר ביטחון? לטפל בילדים? כן. אני חושב שאצלנו בארץ זה גם חוסר ביטחון, מה יהיה איתם, דואגים להם, וזה לחץ סביבם. וגם יש איזו הרגשה בישראל שאם אנחנו לא נאמנים לילדים, אנחנו פרשים, כאילו אנחנו לא אנשים טובים. אנשים טובים נאמנים לילדים ולמשפחה ומטפלים בהם כמו שצריך, גם בגיל מבוגר. באמת? מה, זה ככה? כאילו מה, אם אני...
את יודעת, רוצה להיות אימא שרוצה להיות אימא קרייריסטית ונאמנה לעצמה ולמה שהיא אוהבת לעשות, אז מה, היא מזניחה את הילדים? היא עדיין, בדרך כלל גם אימאות קרייריסטיות, עושות את כל מה שהן יכולות כדי להרגיש שהן עדיין נאמנות. זאת אומרת, אז הם ימצאו את המטפלת הכי טובה, וישקיעו באיזה ממתקים וכספים לילדים, כאילו כדי להרגיש שהן עדיין עושות את המקסימום מבחינתם, להיות נאמנות כמו שצריך לערך הזה של הילד צריך לתת את הכל. גם אם הן בוחרות קריירה, זה לא משנה. הם יעשו את מה שהן יכולות מבחינתם כדי לתת את המקסימום לילדים. יש דברים שקל לנו יותר להיות נאמנים בהם? יש עוד דברים אחרים? יש דברים שקל יותר, שקל פחות? כן, ברור. כל משהו טבעי לנו... לדעתי הכי קשה זה להיות נאמן לעצמך. להיות נאמן לעצמך זה הכי מורכב, כי זה תמיד תמיד דורש. החלטה מסיבית ולהיות ממש החלטים, נגיד, לא יודעת, לקום, ללכת למכון כושר. זו בדיוק הבעיה. רוב האנשים חושבים שזו נאמנות לעצמנו. אלא. נאמנות לעצמנו היא לקום בבוקר, להגיד, אני גם רוצה מכון כושר, אבל גם מה זה לא בא לי מכון כושר, ולמרות זה ביחד, אני עושה איזשהו סכום של זה בממוצע, ואני כן אלך. לא מתה על זה, וגם לא, ולא חייבת, אבל אני כן בסוף בוחרת. זו הנאמנות לעצמנו שהיא הכי טובה והיא הכי מורכבת. זה סוג של התעלות. דורשת, כן, היא דורשת גם להכיר פסיכולוגית, את עצמך. גם להכיר, גם לזהות מה קורה לך באותו רגע, וגם לדבר, וזה דיבור פנימי עם עצמך. מאוד מורכב. יש דרך שאני יכולה לעשות, נגיד לחנך את הילד שלי כדי שהוא יגדל להיות נאמן יותר לעצמו, כן. אולי לחברים, כן. לדברים. הדרך הכי טובה בגדילה של ילדים זה לשקף להם מה שהם מרגישים. זאת אומרת, אם למשל ילד בא אלייך, נגיד הוא בן 4, והוא בוכה שהוא חזר מהגן, אז הוא לא יגיד בהכרח אני לא רוצה ללכת לגן כי איזה ילד ירביץ לי, אבל אם את תשקפי לו שילד ירביץ לו וככה הוא מרגיש, אבל גם אתמול הוא נורא נהנה ושלשום הוא נורא נהנה ובסך הכל בממוצע הוא כן רוצה ללכת לגן, השיקוף הזה לילדים מאפשר להם כשהם גודלים, לנו כשאנחנו גודלים, לזהות את זה, למשהו. לזהות את זה יש לנו יותר טוב ולעשות את הסכום הממוצע הזה בצורה יותר טובה ולהיות נאמני למה שאנחנו באמת באמת רוצים והוא לא איזה גחמה כרגע כזאת או אחרת. עכשיו ביום יום, איפה אנחנו פגשים הנאמנות הכי חזק? זה שבעצם יש בגידה בתוך הזוגיות. מישהו הלך, ולא אפילו בגידה שהיא בהכרח יחסי מין, הרבה פעמים עם איזה חבר טוב שפתאום האישה, יש לה איזה חבר נורא קרוב, וזה מערער את כל הקשר. והאנשים היותר, נאמר, חזקים עצמם ובוגרים ויציבים, יכולים יותר לברר מה קרה ואיזה רגשות עלו לאישה או לגבר. ולא להיות אימפולסיביים. ולא, הולכים לרבנות, ביי. תודה רבה לך, אילן. תודה לך. התוכנית, נמשיך אותה. בכיף. תודה. מה האסוציאציה הראשונה שעולה לך כשאני אומרת לך נאמנות? אז למה להגיד? בוא נקרא לאסוציאציה. נראית היום יש לנו תוכנית נאמנות. בטח, אני הזמנתי את הנושא הזה, רק כדי שתהיה לי סוף סוף הזדמנות נעמה לשאול אותך. את בן אדם נאמן. תשמעי, יש המון תחומים שאפשר להיות נאמנים בהם. נאמנות פרטי? לבני זוג. נאמנה. למקום עבודה. נאמנה מאוד. לחברות. סופר נאמנה. ולי? בטח, אני מאוד נאמנה לי. מכירה את משפטי הפעם? בטח. פעם היה פה טוב יותר. פעם לא היינו נועלים את הדלתות. פעם היה לילדים.